כיום בכנסת ישראל עולים על סדר היום לא מעט עניינים שהם עניינים קונטרוורסליים. למשל יש עכשיו חוק המואזין, או חוק המונה, או חוק ההסדרה, או חוק שעוסק, כל מיני חוקים שהם לכאורה קונטרוורסליים. הדרך הנכונה לפתור את כל העניינים האלה, בין אם זה חוק ההסדרה, ובעיקר חוק המואזין שעומד היום על סדר היום, בדרך של הידברות, הידברות, הידברות ועוד פעם הידברות. ראשי העדה הדתית, היהודית והמוסלמית והנוצרית, בכל נושא לנסות להגיע להידברות. כל אמצעי של כפייה, כל אמצעי של כפייה לא יקדם אותנו, אלא רק יסג אותנו אחורה. גם לתושבי המונה ביקשתי מהם להידבר ולהשתדל כמה שיותר להיות שותפים בהחלטה, וכנ"ל אני פניתי גם גורמים מוסלמים, ולקבל את השיח, את הדיאלוג המתמיד, כדי לפתור בעיות, לא באמצעות כפייה. אותו דבר בדיוק ברחבת הכותל. לנסות להגיע לפתרון מתוך קשב ומתוך שיח אמיתי ומכבד.